החוויה השנייה שלך, הלא מוגדרת. נכון? אז אני רק אומר... רגע, זה נכון? לא, אני אומר, אל תגיד בוחר להזדהות, תגיד אני מחויב להזדהות. למה? מי מחייב אותך לחשוב שמה שאתה רואה זה בהכרח ככה? זה מחויב... אני שואל שאלה. לא, תקשיב. מה שאני מנסה לומר, כשאתה עוצם את העיניים ושואלים אותך מה יש פה, אתה לא יודע מה יש פה. אני מנסה לומר שהחוויה הזאת של אני לא יודע מה יש פה, היא נמצאת גם כשאתה רואה את השולחן. אתה מבין מה אני אומר? תקשיב, כשאתה עוצם את העיניים, אתה יכול לדמיין שיש פה רק שולחן? כן. כשאתה עוצם את העיניים, אתה יכול לדמיין שאין פה שולחן? כן. אבל כשאתה פותח את העיניים, אתה עדיין יכול לדמיין, אתה לא יודע מה יש פה. מה? אתה לא יכול. הוא טוען שהוא לא יכול. רגע, שנייה. לא, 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 לא בזמנית, לא בזמנית, אין לי בעיה. נניח שבו זמנית אתה לא יכול. אבל עדיין התודעה שלך מצד התודעה יכולה לחשוב על הלא יודע, ויכולה לחשוב על הצמצום. עכשיו, נגיד שלא בו זמנית, אין בעיה. עכשיו, אני טוען שאם לא היית יכול לחשוב על הלא יודע, גם לא היית מבין מה זה שולחן. למה? אני טוען שאם הוא אומר, אני לא מסוגל... אני אומר, כשאני רואה את השולחן, באותו רגע התודעה שלי כתודעה לא מסוגלת, נגיד שלא בו זמנית, אני לא אומר לך תחשוב בו זמנית, אני אומר לך תחשוב במקום. אומר לה, אני לא יכול לחשוב, אני לא יכול לחשוב. נגיד שיבוא בן אדם ויגיד, אני לא יכול לא לדעת מה יש פה. עכשיו, אני טוען שאם באמת, שבן אדם אומר, אני לא יכול, למה בן אדם אומר, אני לא יכול לא לדעת מה יש פה? כי הוא בעצם אומר, אני חייב לחשוב רק על שולחן. אבל אם אתה חייב לחשוב רק על שולחן, אז אין שום משמעות לשולחן. אז גם לא היית יודע שיש שולחן. אני טוען שכשאתה רואה שולחן, אתה מבין את המשמעות שלו רק בגלל שאתה יכול לא לחשוב עליו. כשאתה רואה שולחן, אתה שואל למה יש פה שולחן, זאת אומרת שאתה חושב על עוד דבר, כי אחרת לא תשאל על שולחן. עכשיו, כשאתה אומר שולחן, זה רק בגלל שאתה יכול לחשוב על עוד דברים. ואם אתה יכול לחשוב על עוד דברים, זאת אומרת שהמחשבה שלך לא נעולה לחשוב, למרות, זאת אומרת שגם כשאתה רואה אותו, אתה עדיין יכול לחשוב על עוד דברים. לא באותו מקום, כשאתה רואה את זה, אתה בו זמנית חושב על עוד דברים. כי אחרת לא היה שום משמעות למה שאתה רואה. נכון, אז אני רק רוצה לדייק, על עוד דברים מסביב ולא במקומו. אני לא אמרתי במקומו. אתה אומר שאתה אומר אותם דברים במקומו, כרגע יכול להיות עוד דמיון, למה אתה מחכה שאתה חושב? תתרכז, תתרכז. בסוף אני אומר ש... אני רק... תקשיב. אני בסוף אומר שאיפה שהשולחן, תדמיין את הסוס, את הפיל, את מה שאתה רוצה. אז אתה רוצה באותו מקום. נכון, ואתה אומר, לא, אני חווה דברים אחרים. אני חושב על הנגריה ועל החנות ועל לא. אני מסכים איתך. אני אבל אומר שהידיעה שלך את השולחן היא לא ידיעה של מחויב. אני מסביר לך. אני מנסה, תקשיב, צריך זה לנתח את הצורה שאתה חווה את השולחן. אז אני מבין, כשאתה חושב על שולחן, הידיעה של השולחן לא ממלאת אותך. היא לא ממלאת אותך. כי אם אתה ממלאת אותך, לא הייתה משמעות לשולחן. זאת אומרת שמבחינתך, כשאתה חושב על שולחן, כשאתה רואה שולחן ואתה אפילו חושב עליו, אתה פה זמנית חושב על עוד דברים. כי אחרת לא הייתה מבין מה זה שולחן. הבנו, אנחנו מבינים עליו מסביב. אני מבין את השאלה שלך. בסדר, בסדר, חכה. תקשיב, לי אין שאלה. אני מנסה להתאמץ, להבין אותך. אני מסביר לך. תקשיב. עכשיו, אם תוך כדי שאתה חושב על השולחן, אנחנו מסכימים שאתה חושב על עוד דברים, זאת אומרת שמבחינתך, גם כשאתה רואה משהו, אתה יכול לחשוב על עוד דברים. מה הכוונה יכול לחשוב על הדברים? שמבחינתך, קיומם של עוד דברים אפשרי, למרות שאתה לא רואה אותם. נכון? איך אתה, נגיד שאתה רואה שולחן, אסוציאטיבית, המשמעות שלו זה נגזרת גם מכיסא, נכון? טוב. יפה. עכשיו, כשאתה רואה שולחן, אם היית חושב שרק, תראה, להגיד, מה שאני רואה זאת האמת, ולא יכול להיות אחרת, זה בעצם להגיד שמה שאני לא רואה, לא יכול להיות, לא יכול להיות, נכון? תראה, יש פה כיסא, יכול להיות? לא, אני לא רואה פה כיסא. עכשיו, אם אתה אומר, מה שאני רואה, זה המחויב. אוקיי, אז איך אתה, עכשיו, אז איך אתה יכול לדעת שיש כיסא? הרי אתה לא רואה עכשיו כיסא. לא, אבל תוך כדי, זאת אומרת שתוך כדי שאתה רואה שולחן, אתה מסוגל להכיל עוד דברים שאתה לא רואה. אין אפשרות אחרת. נכון? כן. תקשיב. עכשיו, אם אתה מסוגל להכיל עוד דברים שאתה לא רואה, מה זה אומר?
שמבחינתך קיומו של השולחן לא מחויב. לא, זה... אני מסביר לך למה. כי מה זה נקרא מחויב? זה אומר שהוא לא יכול לא להיות קיים. אבל אם לא יכול לא להיות קיים, במובן הרחב, אבל אם לא יכול לא להיות קיים שולחן, אז אין דבר כזה כיסא. אבל זה מאוד יפה מה שאתה אומר, רק אם אתה, זה נכון, רק אם אתה מוסיף את המילה כרגע. ודאי שזה יכול להיות לא קיים, אבל לא כרגע. זה מה שאני שואל. כרגע זה לא יכול להיות לא קיים. אפשר להוסיף גם משהו. זה יכול להיות לא קיים. הוא רוצה להוסיף שנייה משהו. גם בחלום, דוגמה, אני עכשיו חולם על הכיסא, על השולחן הזה. חולם, אבל תכלס, איפה הוא? אין, אני ממשש אותו בחלום, אני עושה איתו אהבה גם בנציבי, לא משנה. אבל תכלס. פאק. לא, אבל מה, כאילו משהו קיים, זאת אם אני יכול למשש אותו, מה, למה? לא, אתה רואה וממשש וכל הזה, אתה אוכל גם אותו. אז זה קיים. זה קיים, אבל בתחשיטורט הוא לא קיים. כאילו, מה... לא, לא רק בתחשיטורט, גם לפני כן הוא לא קיים. גם לפני כן. לא, למה הוא קיים? בראתי אותו מפני. אני ישבתי, לא ראיתי את השולחן, הוא אמר, הוא קנה מחר, אני לא זוכר שזה קרה. תקשיב, שנייה, תקשיב. אתה שאלת אותי, בוא נחבר את זה לדו-שיח הקודם שלנו, שהיינו בדיוק באותו שאלה, וגם הייתה שם עוד שאלה מקבילה. אתה שאלת אותי, מי אתה? נכון? עכשיו, מה ניסיתי להסביר לך? יש לך את השכל, ויש לך את האין שכל, ואתה שניהם כל הזמן. אוקיי? אתה שניהם, כאילו אתה ישות אחת, שחצי ממנה זה אין שכל, אין שאלה, חצי ממנה זה יהיה שכל, יש שאלה ואין תשובה. אין תשובה מוחלטת, אין תשובה סופית. עכשיו תסתכל. הדבר הזה מתבטא. עכשיו, אתה, כשאתה רואה שולחן, כשאתה רואה, אם היית עיוור והיית מסתכל לאותו מקום, לא היית יודע מה יש פה. אותו אחד, אם הוא עיוור, מסתכל, לא רואה. יכול להיות גם, אפילו אם היה פה שולחן, אם היה איזה מסך או משהו, לא היית יודע מה יש מאחורה. זאת אומרת שבתודעה שלך יש תמיד את המצב של אני יודע מה יש פה, אני רואה, ויש את המצב של אני לא יודע. עכשיו, שתי הפרספקטיבות האלה קיימות אצלך. הלא יודע מה יש פה נמצא, והיודע, ואני עכשיו רואה את הצמצום הספציפי, גם הוא נמצא. עכשיו, מה שאני מנסה לומר לך, מה שאני מנסה לומר לך, שגם כשאתה רואה את השולחן, שתדע לך שזה לא סותר את קיומו של המצב של אני לא יודע מה יש פה. גם כשאתה אומר זה רע, זה לא סותר את המצב של אני לא יודע אם זה טוב או רע. איך אתה מראה לי זה? לא, זה קודם כל מה שאני מנסה לומר. עכשיו מה אתה מנסה לומר? עכשיו מה אתה אומר? אתה אומר לא, אם אני רואה את זה, אתה בעצם מנסה לומר שאין אצלך את האופציה לא לדעת מה יש פה. אבל אם לא הייתה לך את האופציה לא לדעת מה יש פה, אז לא הייתה לך את האופציה לחשוב על משהו שלא נמצא פה, ואז לא היה משמעות למה שנמצא פה, וגם אז לא הייתה שאלה. יש לי שאלה, אתה שואל למה יש פה שולחן? אני אומר לך, תדמיין שאתה לא יודע מה יש פה, ואז אין שאלה. אתה אומר, לא, אני לא יכול לדעת מה יש פה. אני מוכרח לחשוב על מה שיש פה. אז אם אתה מוכרח לחשוב על מה שיש פה, אז אתה לא יכול לחשוב על דברים אחרים. למה אתה מוכרח לחשוב על מה שיש פה? כי המחשבה שלך לא מסוגלת להכיל דבר שלא נמצא פה. תקשיב, אתה רואה פה שולחן? אני אומר לך, דמיין שם. אתה אומר, לא, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? כי אתה אומר, השולחן מכריח אותי לחשוב עליו. אז אם הוא מכריח אותי לחשוב עליו, אז איך אתה מבין מה משמעותו? כי לא רק הוא מכריח אותי, כולם מסביב. זאת אומרת שאתה לא מוכרח לחשוב רק עליו. אם אתה לא מוכרח לחשוב רק עליו, אז זאת אומרת שאתה יכול גם לא לדעת מה יש פה. להגיד, כשאתה רואה שולחן ואתה אומר, אני חושב גם עכשיו על הכיסא, אתה בעצם אומר, אני גם יכול לא לדעת מה יש פה כדי לחשוב על שאר הדברים כדי להבין מה יש פה. נכון? איך אתה יודע מה יש פה? באמצעות זה שאתה מסתכל ואתה קצת לא יודע מה יש פה, חושב על עוד דברים, אז אתה מבין מה יש פה. אתה גם יודע מה יש פה ואתה גם בו זמנית לא חושב על מה שיש פה, כי ככה אתה יכול לחשוב על עוד דברים כדי לחשוב על מה שיש פה. אם לא הייתה לך את היכולת לא לחשוב על מה שאתה רואה, לא היית מבין את מה שאתה רואה. זאת אומרת, אתה מבין את מה שאתה רואה, רק בגלל שאתה מסוגל להתעלם מקיומו. של מה להתעלם? תקשיב, אתה רואה שולחן? הסיבה שאתה מבין מה משמעות השולחן, זה בגלל שאתה יכול למחוק אותו לרגע, לאסוף מלא מידע ולהבין מה ראית. אם לא היית לך את היכולת להתעלם מקיומו של השולחן בכלל, כאילו, אתה אומר, אם אני רואה שולחן, אני חושב על שולחן, לא יכול לחשוב על שום דבר אחר.
אם אתה לא יכול לחשוב על שום דבר אחר, אתה גם לא מבין מה זה שולחן. וגם אז אין שאלה למה יש פה שולחן. אתה מבין מה זה שולחן ושואל למה יש פה שולחן, רק בגלל שאתה מבין מה משמעותו. שאתה אומר, אני יכול לחשוב על עוד דברים. אני לא מחויב לחשוב רק על השולחן. אז אם אתה לא מחויב לחשוב על רק על השולחן, אז אני מחלך עוד שלושה צעדים אחורה, ואל תחשוב עליו בכלל. אתה כאילו חושב עליו חלקית. אתה חושב עליו, אבל גם על שאר הדברים. כאילו, כשאתה רואה שולחן, אתה חושב שולחן, שאר הדברים. שולחן, שאר הדברים. שולחן, שאר הדברים. אני אומר לך, תיקח את השאר הדברים האלה, ותמחק את השולחן לגמרי. אני אציע אפשרות אחרת. אני אומר שהשולחן מוגדר גם על ידי הדברים שמסביבו. אתה אומר כאילו שיש שולחן? לא, השולחן זה מה שיש מסביבו. לא, לא, אל תתפס לי למסביבו. תקשיב. זה ידיעת השולחן. אילו לא היית יודע שיש פה שולחן, האם הייתה שאלה למה יש פה שולחן? לא. לא. עכשיו. הידיעה שלך את השולחן, היא יוצרת את השאלה למה יש פה שולחן. אבל ידיעת השולחן מכילה בתוכה את זה שאתה לא יודע מה זה שולחן. אם לא היית יכול לא לדעת מה זה שולחן... כרגע. מתי שאתה רוצה. אם לא היית לך את היכולת לא לדעת מה זה שולחן, כשאתה יודע מה זה כיסא, זה בעצם בא על חשבון הידיעה של השולחן. כשאתה חושב על כיסא, זה במקום לחשוב על שולחן. עכשיו, זאת אומרת שכשאתה יודע מה זה כיסא, אתה בעצם לרגע אחד לא יודע מה זה שולחן, וכאילו זה מצמצם את הידיעה של השולחן. עכשיו, אם אנחנו אומרים שכדי לדעת מה זה שולחן, אתה צריך לדעת הרבה דברים מסביב. זאת אומרת שכדי לדעת מה זה שולחן, אתה צריך להיות מסוגל לא לדעת מה זה שולחן, לחשוב על הרבה ידיעות אחרות מסביב, שבמקרה זה טריליונים, כי זה כל אחד מורכב על ידי ידיעות אחרות, ומהם אתה מרכיב את ידיעת השולחן. זאת אומרת שכשאתה יודע מה זה שולחן, בתוכך יש גם כן את הלא יודע מה זה שולחן. את היכולת לא לדעת את קיומו של השולחן. אז אני אומר לך שאם תיקח את היכולת לא לדעת את קיומו של השולחן לקצה האחרון שלה, אז לא תהיה שאלה מה זה שולחן. עכשיו, אבל מה אתה אמרת בהתחלה? אמרת, לא, אם אני רואה שולחן, אז זה מחויב שזה ככה. זאת אומרת, אני לא מסוגל לחשוב על דבר אחר. אבל אם, לא, אבל אם כשהיית רואה תמונה, היית רואה רק אותה, לא היית יכול להביא מה משמעותה בכלל. אם נגיד שעכשיו תסתכל נגיד על נקודה בתמונה, אם תוך כדי שאתה מסתכל על נקודה לא תהיה מסוגל לדמיין את המסביב, אתה לא מבין מה ראית. אז אתה לא שואל מה זה. זאת אומרת שכשאתה רואה את הנקודה, אתה יכול לדמיין את המסביב. זאת אומרת שאתה לא מחויב לחשוב על זה גם כשאתה רואה את זה. זה חד, אבל אני לא מפריד בין זה לזה. תקשיב, כשאתה מסתכל על זה, אתה מחויב לחשוב רק על זה? לא רק על זה. לא רק על זה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא רק על זה. זאת אומרת שגם כשאתה רואה את זה, יש לך את היכולת לא לחשוב על זה. יש לך את היכולת להכיל עוד מחשבות נוספות. אז אתה אומר, אני מסוגל להכיל אותם שהם נמצאים בצד. לא מסוגל להכיל שהם פה. אז אני אומר לך, כמו שאתה מסוגל לרגע אחד להתעלם ממה שאתה רואה ולחשוב על דברים מסביב, עכשיו תחשוב שהם פה. תראה, אם אתה אומר, לא, כשאני רואה, אני חייב לחשוב על זה פה. אז אם אני מחויב לחשוב